טוב, עוד שנייה תלחי, תכלס. כך מקל, כך תרמיל, בואי איתי אל הגליל, בואי איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. איפה אנחנו? כפי שאתם רואים, אנחנו בדיוק עכשיו באמצע של מקום. באמצע של מקום זה מקום יפה מאוד. הנה פה בדיוק, בעץ הזה. זה העץ אברהם, אבינו נתן את העץ הזה. זה עץ קסום, יש לו היסטוריה. ילדים פה רבו הסנדוויץ'. מדריך טוב זה מדריך שלא עונה לך מכירים כמו שהם קוראים לו באוטובוס. לא נכון. אתה טועה, זה מתה. קיצר, אנחנו עוזר 80 שעות באוטובוס. תקשיבי, לינוי, 4.5 ליטר. תתחיל לשתות גביר. בסדר, תרי. נו, תרי, נו. אני מאמין לך, אבל אני... אתה צריך לבנות איתנו יחסי... סבבה, אבל אני גם צריך שיהיה לכם 4.5 ליטר שעות אמרו. 1, 2, 3. יופי. היום אנחנו הולכים לבניאס. יהיה מגיעים ממש. טוב, את רוצה להתחיל במסלול? יש עוד הרבה. כפרה זה לא מסלול. אוי. איי, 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 תפזרו. קודם כל, לשתוק. לא, אני איך יודע. ואין מצב שהכובע הזה יורד לכם מהראש. יאללה, את מספת? יאללה. יאללה, חברים, יאללה, היינו פה. וואללה, בינתיים כיף לי, בינתיים נחמד לי. אני באמצע כזה, כי אני מגיעים. יאללה גבריאל, דולב, דולב, בוא בוא גבר, נכנסת בפל. אני אדחוף אותך סתיו, סתיו אני אדחוף אותך. גבריאל, גבריאל, אנחנו מסיימים את המסלול הראשון. באמת תנאים טובים, החניון זה באמת טוב. כן, באמת, אחלה חניון. נכון? כן, אחת טובה. אפילו המקלחות עם מנעול. כן, הולכים לאכול מרק. הם הולכים לאכול את המרק בפעם הראשונה בחייהם, שזה דבר מאוד מאוד מרגש. ומושלם, לדעתי. אנחנו עכשיו... כן, גברי בית הכל. כן, זה ממש... זה בגלל חניכים. זה בגלל חניכים. אהלן, אני וסתיו. אנחנו עכשיו באוטובוס למסלול היום, תל דן, עד שניר. אוי ואבוי לי! לא נורא, ירד. יוצאים לי בוט מענן, תראי. זה כאילו מים רבות, אני לא יודע מה זה. גם וגם. זה המסלול, יש לנו ג'רגל שאנחנו צריכים לסחוף. אבי בא להרוס להחליט. ואני בסוף חניכים ומתחיל בינינו דינמיקה של להעביר חד מהשני ושקר, יאללה. המדריך! המדריך! הוא מתפחד על 40 שניות! המדריך, מה הלוז? מה הלוז? מי סוחב? מה הלוז? אני סחוף את הג'רגל, סחפת את כל 20 דקות! נכון, אני שופך את כל הג'ריקן! מה אתה עושה לי, אה? גם בבית אני שופך ג'ריקנים! אה, אין ג'ריקן! בום, הלך הג'ריקן! מה אתה עושה? בום, הלך הג'ריקן! אני מנהל את הקבוצה בו! היי, איך קוראים לכם שאתה חניכים? אני קומונר מכן, קריית אונו, איך קוראים לכם? אני! השיער היא תופעה מאוד אופיינית ליונקים, כמו שאנחנו רואים. התכונה השמינית שלו הוא שורד. כלום. המקום הזה זה חור. תקשיבו, זה מטורף. כל השולח הזה מלא בנפט, אתה יודע כמו כיפה. במלחמת ששת ימים, במלחמה של שישה ימים. שצהל תקף גם בסוריה, גם במצרים וגם בירדן. הילדים שהיו בגבוס גדות, אז הם היו במציאות כזאת של מלחמה והם היו כזה כל הזמן. והעניין של לברוח או להישאר זה עניין רק שלהם. כאילו העניין של להתעקש על לבחור להיות חלק מהארץ הזאת ולקחת ולשלם מחירים על המדינה. זה עניין רק שלהם.
כאילו גם אלה שגרו פה באזורים השקטים יותר צריכים לבוא ולעזור ולתמוך. אבל באיזה מחיר אנחנו מתעקשים על זה? חיי המדריך, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו לא יודעים לתת למסלול. מנסה להבין מה קרה לכם. נו, לכל היורשים שלי והיורשות שלי. תחליקו, תחליק, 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 תחליק. יו, שמישהו החליק. נו. אל תגע לי בתיק. יו. זהו סרטון. צילמנו את גברל מחליק, הכל בסדר, אפשר לסיים פה. פשוט דחפת אותי. אני לא דחפתי אותך. אני רוצה שוקולד. די, להציג. טוב, תספר לנו אבל מה, איזה קשיים. זה לא נעים, חבד זה, נהיה. תספר לנו על היום. סיימנו, אנחנו כמעט מסיימים כמה שנים. האמת, קשוח. לא אשקר, קשוח. למה קשוח? לא, פשוט הרגשה כללית שזה קשוח. שיש וממש כיף איתו, אבל הוא מתעצמן הרבה. אנחנו מציקים כזה, לא יודע, בח למדור, דבר, תגיד מילה טובה על גבריאל, בוא יאללה, תגיד מילה טובה על גבריאל. תמיר, תגיד מילה טובה על גבריאל. אחלה של מדריך. וואו, היה קשוח ברמות. את חולה מתה. אני כן, אני חולה. לא מתה, אני חולה. וואי, זה בוקר אחרון ואני זה מרגש, וזה כזה הזוי, כי לפני שני הגענו. והנה תראו אותם כמו פאפים, מתארגנים, אני כבר אחזור הביתה. אבל בוא תיקח אוכל, לקחת? ג'ים, אנחנו הגענו לתל חי. אנחנו כאן בתל חי. איזה גביר טוב. גברי משחקים משחק. מה ראיתם בהצגות? מה ראיתם שאהבתם? אני אגיד הבנות, הבנות כאילו שהם כאילו ממש הציגו את זה של ה... הם רצו להראות את השוויון. שגם בנות יכולות לקבל החלטות. לא, כאילו זה כאילו ממש פשוט. כאילו באמת גם בנות, כאילו מה הן שונות מבנים, כאילו גם הן יכולות. אתה מסכימה איתם? כן. תראה, אני לא תומך בשוביניזם. אני לא תומך בזה, וזה מאוד דפוק, השוביניסטיות הזאת. אבל בינינו, בקטע של כוח פיזי וקרבות, בינינו כן, לגברים יש די יתרון בזה. יש מגברים שוואלה, גם נשמע יכולות לעשות. לא רק לגברים יש עיניים. בנות גם יכולות לשבת בתצפיתנות שם, ולראות אם... נו, אבל זה לא המצב, אבל המצב שלא מזמנים אותם לקבל. תקשיבו, זה מאוד טוב. זה לא, אבל יש לבנים שהם מקבלים בכלל לא רוצים להיות שם. נכון, אבל זה... היה עכשיו גיוס של שני חצי מהבנים סירבו. די, די. תקשיבו, אני יותר כאילו אותי לדבר איתכם על כל הקטע הזה של ההגשמה. של לבחור לעשות משהו למען הערכים שלכם. פחות בקטע של כאילו, שפמינית רוצים אפשר לעשות אלף דיונים על זה, לא אכפת. אבל גם אם נעשה דיונים, לשמור על תרבות דיון. אני השפעתי עליהם ואני גרמתי עליהם להבריך. תחשבו שאתם תגרמו לעוד חניכים להבריך. הם יגרמו לעוד חניכים. אז ככה באמת עושים, ככה באמת פועלים, כאילו. חינוך זה באמת כלי לשינוי. המדריכים טובים יכולים לגרום לאנשים לעשות דברים שהם לא האמינו בעצמם. אדם אחרי אדיש בכדור הערבי. טוב, אז אנחנו מחכים עכשיו לעלות לאוטובוס. חזרה הביתה. טוב, אז ככה, אז... בגדול הטיול היה מאוד מאוד אינטנסיבי מבחינת זמן, לא מרגישים את זה, וזה שהוא פשוט עבר בשנייה. הטיול היה מאוד קשה. היה קשה, לא, פיזית לא היה לי קשה, היה לי יותר קשה מנטלית.
כאילו, פעם שעה שלנו. לא, קשה פיזית, איך לא קשה, איך לא קשה פיזית, הייתה עייף. כאילו עייף, אבל לא מבחינת מסלולים וזה, לא היה לי. בסדר. כאילו, העייפות גם משפיעה. הייתי עייף, כאילו, הייתי עייף פשוט, הייתי עייף, הייתי רעב, הייתי עצבני. אבל היה לי מאוד מאוד כיף. וגדתי מסקנה שטיולים, זה משהו שאתה אוהב רק בדיעבד. כי שאתה עייף ושאתה רעב את זה, אתה לא נהנה, לא כיף לך בטיול. אבל אחרי שאתה ישן בבית, אתה מבין כמה כיפה עליך. ואתה רוצה לחזור. אני שמח שיוצא לי כמות כל חיפה של חניכים. זה באמת ייתן לה כן פוש יפה קדימה שנה הבאה, אחרי שנעזוב אני בסתיו תקן. די. סתם, אני ממליץ לכם, תבואו להדריך בית תל חי, זה טיול מטורף. חובה להדריך בית תל חי, חובה לבוא לתל חי, הטיול הכי טוב. פשוט ערכים על הרצפה, רק להרים.